מה שתופסים. כל העולם הזה בעצם נתפס אצל כל אחד במחשבה. אפשר לראות שהמחשבה מופיעה ונעלמת, זאת אומרת, היא מהר מאוד מתמוססת. אין לה שום סאבסטנס מוחשי. אין לה שום סאבסטנס. בסיס. משהו בסיס, מוחשי. אז מתמוססת הרבה יותר מהר מסוכר. ולמה סוכר? הדוגמה זה סוכר במגע של מים, נמס. המים זה עצמכם. כן? לכן ככל שאתם חשים וחווים את עצמכם באופן ישיר, אז המחשבות במגע עם עצמכם פשוט מתמוססות, נעלמות לתוך עצמכם. אין להם שום ממשות. ברגע שזה נראה כאילו המחשבה לא במגע עם עצמכם, כי אז המחשבה חושבת שהיא גוף פיזי, אז בעצם היא נראית מוצקה או שיש לה שם וצורה. רק היא לא. היא עדיין חסרה, אין לה מוצקות. כן, היא מורכבת משם וצורה, רק דמיוני. מתי מתחילים לראות ככל שחווים את עצמכם ורואים שהמחשבות בעצם הן ריקות, אז גם העולם הגשמי לא נראה יותר אמיתי. כי הדבר היחידי שהוא ממשי זה עצמכם, וכשהמחשבה נעלמת גם אין את הממשי, ואז מה שנשאר זה רק הדבר היחידי שקיים. גם עוד דבר קורה כשחווים את עצמך, הראייה היא במצב של מצב טבעי, זה אומר מנוחות, ואז לא רואים במימד, בשלושה מימדים. גשמיות. כן? לא רואים בשלושה מימדים, הכל נהפך להיות פלט, שטוח. זה אומר, יש יותר התודעה מתכנסת, אז אין באמת מימד. ברגע שהתודעה יוצאת, נראה כאילו יש איזה מימד פה. למרות שהוא לא פה, הוא הרי בחוש הראייה, נכון? אז מה שקורה, החוש הראייה נהיה, יש התכנסות, וזה הכל התכנסות בתודעה, זה שום דבר לא קורה בחוץ הרי. תודעה יותר מכונסת, אז אשליית המימד החיצוני נעלמת, ואז כמו פלט, שטוח, ואז יש תחושה שהיא יחידה לבדה ממשית, ותמונות שהם dream visions, הם חזיונות כמו בחלום, רק מוארות עם האור של עצמכם. עוד פעם, התודעה רק מנסה להצביע שתהיה ראייה פנימית וחוויה. כי כל אחד יוכל לחוש ולראות, לזהות את זה. יחד עם זה אני מתחבר לכל זה, ומהניסיון שלי בינתיים, כשאני יוצא מפה או ממקום אחר או ממדיטציה, אז העולם מופיע. אני אומר העולם מופיע לי, למרות שהוא לא מופיע לי, אבל העולם מופיע לי בתודה. כן, והוא מופיע עם עלה לי פחד כשדיברת, בגלל שזה אומר ש
אולי לא הבנתי נכון, שחלק מהדרך עליי לוותר על ה... ואני מתחבר לזה, כי כשאני חווה את השקט, אז לאחר מכן זה נראה לי מאוד הגיוני. אבל אני צריך לוותר על התוכניות, וכשאני הולך לצאת מפה ולחזור הביתה, אשתי תדבר עליי כאילו זה אני. והבנק... רק נכנסת לחלום. כן. עכשיו נכנסת לחלום. כי אתה אומר, יש עוד חיים חוץ מעכשיו. לא? כן. ויש? לא באמת. רק זה נראה כאילו. כן. אז יש לראות, להתחיל להסתכל על זה, איך התודעה חולמת. כי היא תיארת חלום, את העבר, הקרנת אותו, הלבשת אותו על מי שאתה, ואמרת יש עתיד. ואמרת שיש לך אישה. שאין לך הוכחה חוץ מלדמיין אותה עכשיו, אין לך הוכחה שהיא קיימת. זה אומר, בגלל שהיא דמיונית, ההוכחה היחידה שנראית לך אמיתית היא גם דמיון. כי הדרך היחידה של משהו דמיוני לתחזק אותו, זה על ידי עוד דבר דמיוני. כי דמיון לא יכול ליצור לעולם משהו שהוא אמיתי. לעולם. אשליה יכולה רק ליצור עוד אשליה, והיא תשמר את עצמה רק על ידי מה? אשליה. על ידי האמת, האשליה מתפוגגת. אוקיי, בוא נחזור רק. רק אני מצביע שהתודעה תראה, רק בוא נחזור לחלום. איפה הספק, איפה התהייה, איפה הפחד, איפה הבלבול? בוא נביא את זה שנוכל להסתכל על זה. כן, אנחנו לא שוללים את החלום, אנחנו רק, התודעה מתחילה להתעורר ולהבין שהחלום הוא רק לא אמיתי. אוקיי. כן? ודרך אגב לא מוותרים על כלום. רק אם הוא אמיתי זה נדרש לוותר עליו. כן. ברגע שאתה רואה שהוא לא אמיתי, על מה ויתרת? היה לך חלום בלילה, השגת משהו בחלום, התעוררת מהחלום, והבנת שזה לא אמיתי, אז ויתרת על מה שהעסקת? לא. מה באמת הבנת? שמעולם זה לא היה. ולא העסקת שום דבר, אתה רק חלמת את זה. וכשהתעוררת מזה הבנת שזה, שום דבר מזה לא באמת קרה. כן. אוקיי, אז בוא נחזור. אז האמת היא שזה... אוקיי. לא, הפחד הוא ש... אני צריך... עכשיו עברת את זה קצת, אבל אני צריך לוותר על, על התוכניות. אם התרגול את התוכניות, כבר פחות ופחות... התחושה היא שהן פחות ופחות אמיתיות, וגם אין בהן כל כך אחיזה, או... אבל זה משהו שכן קורה באופן טבעי. לא ממש תוכניות, כמו לעבוד עם, לעבוד עם כלים ליצירת מציאות שבתוך החלום עובדים עבורי, או עבדו עבורי, שוב אני מדבר בתוך החלום. אז סוג של התכווננות, אוקיי. ואז שחרור. אז בוא נסתכל על זה. בעצם, מי אתה? תהיה אותנטי, הכי אותנטי. תבדוק בתוכך. להצביע על שום דבר ולהגיד זה אני. לא על הגוף, לא על המחשבה, אבל אני לא יכול... זה משתנה? לא. זה בתנועה? לא.
זה מושפע ממחשבה? לא. אוקיי. זה מאפשר את הקיום של כל הדברים. אוקיי. מחשבה מופיעה בתוך אותה מודעות? כן. אוקיי. מחשבה זה בעצם מחשבה, כשהיא מתחילה לנוע, היא נהפכת להיות תודעה. נכון? עוד אחת ועוד אחת זה תודעה. כשאין מחשבה, גם אין תודעה. נכון? עד כאן זה בהיר? כן. אוקיי. אז האם מי שאתה חולם? האם מי שאתה יוצר משהו? לא. האם מי שאתה מתכנן? לא. אוקיי, אז מי מתכנן? מחשבה. יופי. ואם זה נהיה רצף, אז אנחנו יכולים להתייחס לזאת שיוצרת התודעה. היא זאת שבורה. התודעה בורה חלום, נכון? אוקיי. מנקודת המבט של מי שאתה מושפע מהחלום? לא. למי שאתה יש העדפה או דחייה לגבי החלום? אז התודעה בעצם בורא את החלום, משמרת אותו ואז הורסת אותו, נכון? זה קורה מעצמו או זה אתה עושה את זה? זה קורה מעצמו. אוקיי, אז אתה יכול לעזוב את התודעה ותתמקד על מי שאתה? כן. ואז מה שאמור לשחק בתודעה משחק במלא, לא? כן. כי אתה אין לך בחירה איזה מחשבה מופיעה. כי אתה לא זה שחושב. כי מי שאתה הוא עם מחשבה או חסר מחשבה? לא זה ולא זה. האם מי שאתה יש מחשבה? ומי שאתה? אז הוא חסר מחשבה. המודעות היא חסרת מחשבה, אין מחשבה. מחשבה מופיעה בתוך המודעות, נכון? כשאין מחשבה, מה נשאר? עדות. מודעות, עדות. לא משנה איך נקרא לזה בשם, נכון? כי זה הרי לא השם עצמו. ואז המחשבה מופיעה, היא לא נפרדת מהמודעות, מהעדות. רק המחשבה היא לא העדות. היא עושה, יש לה כוח תעתוע שהיא יוצרת אשליה שהיא והעדות הם זהים אותו דבר. רק הם לא זהים. המסך והסרט הוא לא זהה. כן, כשאמרת לשים לב איך המחשבה נוצרת מתוך השקט ואז היא לובשת. תשומת הלב הולכת למחשבה וכאילו משתמשת בתחושה. התחושה כל הזמן נשארת, אבל היא משתמשת בתחושה כדי ליצור לעצמה איזושהי זהות עצמאית. לא בדיוק ככה אמרת, אבל ככה אני ראיתי את זה. אבל זה כל כך מהר, זה ככה כל מאית שנייה כמעט, זה בא. זה אפילו יותר מהר מהשניות, מהזמן שאנחנו מכירים. ישר זה אני פה. ישר התודעה כשהיא מופיעה, כשהמחשבה אני מופיעה, היא חושבת שהיא גוף פיזי בתוך העולם. ואז כשהתודעה תתחיל לשאול את עצמה שאלות שהן מהותיות, רגע, המחשבה זה מי שאני? או האם מי שאני זאת שיוצרת? בעצם הפנים מופנות חזרה פנימה שהיא תוכל לנוח חזרה בבית של עצמך. התודעה חוזרת לעצמך. כי יש אשליה מנקודת המבט של התודעה שבעצם מה היא תגיד? אני עוברת תהליך וזה משני. התודעה ברור שהיא בתהליך או החוצה ביצירה
או חזרה הביתה באבולוציה, חזרה לעצמי. אני לעולם לא עובר שום תהליך. לא אני ולא מי שאתה ולא מי שאף אחד פה. הוא לא זז, לעולם לא השתנה. איזה תהליך? התהליך הוא רק לתודה. כמו שהיא יצרה חלום, יש עליה עכשיו להתיר. היא מתירה בעצמה את החלום ונחה לתוך עצמך, למי שאתה. מה שקשה לי איתו זה, אם המחשבה היא אובייקט, היא חסרת מודעות. נכון. אז איך היא עושה את כל הדברים האלה? כאילו יש לה מודעות. כי האור, כן, של מי שאתה משתקף. ואז נראה שיש לה את האור משל עצמה. בדיוק כמו הירח. לירח אין את האור של עצמו. האור של השמש נופל עליו. ואז מסתכלים על הירח, יש לו אור משל עצמו, ולא רק שיש לו את האור משל עצמו פתאום, גם אם אני יודע שאין לו אור, כשיש ירח מלא, אני מסתכל על הירח, כל פעם, אם אני הולך לזיכרון, הייתי תוהה ואומר, איך זה יכול להיות? אין לדבר הזה אור, ואני מסתכל עליו, וזה נראה בטוח שיש לו אור, ולא רק שיש לו אור, הוא מאיר את שאר החפצים. אותו דבר, המחשבה אני, אין לה את האור משל עצמה, המודעות שזה מי שאתה, מאיר את עצמו, ואת המחשבה אני, ואז המחשבה הזאת היא מאירה את כל שאר המחשבות, זה אומר גם את החושים ואת העולם. ככה זה עובד. ואם אנחנו שוכחים, הירח יכול לשקף לנו שזה גם בגשמי נראה ככה, זה לא איזה, זה נראה ככה כל פעם בירח מלא. תסתכלו על הירח המלא, אם לא הייתם יודעים שאין לירח אור משל עצמו, אף אחד לא היה יודע שאין לו אור. אין, רואים שיש לו אור והוא ממש יש לו אור, הוא זוהר, הוא זוהר מעצמו, לעצמו, ומאיר את שאר החפצים, כי הוא באותו רגע מקור האור. אותו דבר התודעה עושה. ומי עושה את זה? איך זה קורה? זה המחשבה אני. עכשיו היא לא עושה אפילו את זה, זה הכל קורה. כן, הירח לא מנסה להראות שיש לו אור. פשוט במגע עם האור, האור של השמש נופל עליו. ואז כל התעתוע הזה מתחיל. אותו דבר כשהמחשבה אני מופיעה בתוך המודעות, שדה המודעות שלא משתנה, שזה עצמך, כל התעתוע הזה מתחיל. זה מבהיר את זה? זה נופל נכון אינטואיטיבית, זה מהדהד כנכון, ועם זאת אני שוב אני לא מתוך החלום, אבל כתודעה רוצה לראות את זה, לראות את זה. נכון, יש לראות את זה. יש לראות, מכיוון שגם הבורות היא מושרשת. מה זה אומר? היא כל כך מותנית שהתודעה כבר גם בשכחה, וגם אם יש ראייה, רגע אחרי זה יכול להיות שכחה, ואז ברגע שיש שכחה, היא שכחה מי אני, ואז היא חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי בתוך העולם, ואז היא מאמינה שהיא אובייקט, וזה אומר היא מחפשת את מי שאני דרך האובייקטים של העולם. היא מחפשת את החופש דרך האובייקטים של העולם. ואז ברגע שהיא מחפשת את החופש דרך האובייקטים של העולם, בעצם היא תתחיל לשים יעדים ולראות כמה היא מסוגלת להשיג מספיק אובייקטים בשביל שהיא תחווה חופש. רק מה, היא לא שמה לב שבתהליך הזה היא חווה כבילה, כי היא נצמדת עכשיו, והיא חווה פחד שאם היא לא תשיג את זה, כן?
והיא חסרת מנוחה עד שהיא משיגה את זה, ובעצם היא מקבלת בדיוק הפוך ממה שהיא רוצה. היא רוצה חופש והיא חובה סבל, כבילה, חוסר מנוחה, פחד. אז אם לא רואים את הפגמים האלה, אז התעתוע ממשיך להטעות. בגלל זה נדרש לראות את הפגמים באשליה. נדרש. אפילו שאתה מדבר, אני מעצי, אוקיי, אני כבר מדמיין עתיד, אני אומר, אוקיי, מעולה, רק מדיטציה, וכאילו, אני כבר יודע שאתה בא, ואני כבר עשיתי את זה חלום. כבר יצרת חלום חדש. ממחר מדיטציה כל יום, ו... אין. לא אכפת לי מכלום, כי... כנראה שאין את זה. אין את זה, רק ראית. עצם שראית, אז כמו מתוך הרגל זה נוצר, התהווה, ובגלל שזה סוכר, כשהייתה ראייה פנימית, פום, הכל התמוסס. אז יש, תאבנו את התודעה כנקודת ייחוס עם המציאות, שהיא היחידה שקיימת מבחינת מימד של זמן, אוקיי? אני בכוונה, במימד של זמן, המציאות, מה שיש, מה שקורה, זה הדבר היחידי שקורה מבחינת זמן. זה אומר, העבר, שהזיכרון, הוא בעצם, רמנה מתאר את זה כבורות. בורות זה אומר, הוא מתאר את זה כרשמים של אובייקטים, שהאובייקטים והמצבים, לא נמצאים. כן? אז באנגלית זה residual impressions of objects when the objects and the events are no longer present. זה אומר זיכרון מתאר מצב שלא קורה עכשיו. נכון? הוא מופיע, המחשבה מופיעה ברגע הזה על משהו שלא קורה. זה בעצם משהו קורה בורות. אז כשרואים את זה, אז זה נהיה שקוף. זה כמו היום, אני, התודעה ממש נודדת, היא רואה משהו אירוע, כן? רק, הזיכרון הזה זה בעצם שאריות של רשמים, של אובייקטים, ומצב, שבו האובייקטים נמצאים, שלא קורים עכשיו, הם לא מתקיימים עכשיו, רק בזיכרון, נכון? רק במופשט. כלומר, התודעה באותו רגע חולמת. רק אם רואים את זה, אז זה לא נראה הדבר אמיתי. ואותו דבר העתיד. אז יש את הנקודת ייחוס של זמן, שהוא רק ברגע הזה, שעדיין הוא בתנועה. כן? והעתיד זה בעצם משהו דמיון שהוא כולו מבוסס על העבר, זה אומר, זה העבר. בגלל זה, זה אותו דבר. The residual impressions of objects, שה objects and the events are no longer present. זה שאריות של אובייקטים, שהאובייקטים והמצבים כבר לא נמצאים. כי זה הלבשה, נכון? אז זה אומר שניהם חלום. למרות שזה רק אחד, זה רק העבר. אם אני לא רואה שהעבר הוא לא אמיתי, אני לא יוכל להתעורר שהעתיד הוא גם לא אמיתי. אני לא יוכל. אתם יודעים למה? כי זה אותו דבר. אני, גם אם אני אבין שהעתיד הוא לא אמיתי, ברגע שאני אאמין שהעבר הוא אמיתי, אני אקרין עוד פעם אותו ואני אאמין שהוא אמיתי. נכון? כי אני לא יכול להלביש ולהקרין עתיד בלי זיכרון של העבר.
כל עוד אני מאמין שגם אם אני מבין, העתיד הוא לא אמיתי, ברגע שהתודעה נעה אחורה, והיא מאמינה שזה קרה וזה אמיתי, זה אומר שיש עתיד. והוא אמיתי, הוא קיים. רק כשהתודעה תתעורר להבנה שהעתיד, שהעבר, אין לו דמיון, לא קיים. אז לא, התודעה לא בעצם תפסיק להאמין שיש עתיד. היא לא תפסיק. איך? אני מבין. מה נדרש? לחשוב או להאמין שמה שקרה לא קרה? לא, לראות. לראות? לראות. לראות. כמו שהעיניים רואות אובייקט, יש ראייה פנימית שקורית, שרואה ורואה את המחשבה כאובייקט, את התמונות האלה כמו אובייקט. בקשר לעבר או דבר? כן, בקשר למחשבות. היום היה בבוקר משהו והחקירה הובילה את מי שעשתה את החקירה לילדות. ואני לא זוכר בדיוק, היא שאלה אותי מה, איך הייתה, מה הילדות שלי, והתבוננתי פנימה ואני רואה שאין לי הוכחה שהייתה לי ילדות חוץ מי שאני מדמיין את זה. רק אני רואה שדמיון זה לא דבר אמיתי, זה גם לא מי שאני. אז איזה ילדות הייתה לי בדיוק? ילדות דמיונית. זה ההוכחה היחידה שיש לי כרגע. כרגע. כל אחד יבחן את זה כרגע. אין לו שום הוכחה שהוא היה בכלל. חוץ מתמונות. תמונות. דמיונות שם. אם לא רואים שהדמיונות הם דמיונות, אז זה נראה אמיתי. זה גם עוד דבר שיצא לי לראות, גם בתוכי וגם מול אנשים, שאם עובדים על מקומות שהם כואבים מהעבר ומבקשים לתודעה להעלות את זה, להציף את זה, היא חיה את זה מחדש כאילו זה קורה. הם יכולים לעמוד מול 300 איש או ולבכות ולהיות בתוך זה. רק אם היית בא לאדם ומנער אותו רגע, תתעורר, אין שום דבר מזה, לא קורה. אתה עכשיו חי את זה מההתחלה כאילו זה קורה לך, כי אתה כולך לקוד בתוך איזה חלום. לקוד. זה אומר, באותו רגע אתה לא רואה בכלל חוץ מ... אתה, אין לך שום מגע עם המציאות. שום כלום. גם אנשים שנכנסים לתוך הזיה, ויצא לי שאנשים השתוללו, ותפסתי אותם, וניירתי את הבן אדם, והוא פתאום קלט שיש מישהו מולו. הוא לא ראה, היה מיסוך לגמרי. הוא לא קלט בכלל, הוא היה בתוך סרט. מה, בתוך מה הוא היה? הוא היה לקוד בתוך חלום. עם החושים פתוחים לרווחה. אלון, אבל זה הכרחי לחוויה שלי. לחוות את אותם, את אותה חוויה של אז, כי אז לא, כי אז זה היה יותר מדי והחלטתי לא לחוות את זה יותר. זה לא מדויק. משהו מסוים. זה לא מדויק. וכשאני חוזרת לשם... זה לא מדויק. כשחוזרים אחורה לזיכרון, מה שנדרש לראות בדמיון, שמה שאת חושבת שקרה, לא באמת קרה. את תרגמת את זה בצורה מעוותת, כי לא יכלת לראות את המציאות כמו שהיא.
מה זה אומר? בתור ילדה, מישהו אמר לך משהו. את תרגמת את זה בצורה מסוימת. האמן שמה שאותו אדם אמר זה אמיתי, אימצת את זה, זה יצר לך תחושה שלא ידעת להתמודד איתה בנקודת המבט של התודעה, ובעצם אז חסמת את זה, וזה נצרב בתודעה, בזיכרון, וזה חי מחדש כל פעם, כי זה נראה לך היה לגמרי אמיתי. כשאת חוזרת אחורה ובוחנת את המחשבה, או עושה תיקון בחלום, את בעצם מזהה שמה שהוא אמר לעולם לא פגע בך. זה הרעיון שאת אימצת והאמונה שלך, ובגלל שהאמנת לאותה מחשבה והזדהית איתה, היא זאת שפגעה בך. אז בעצם את מגיעה לתובנה שמה שאת חושבת קרה, לא באמת קרה. זה באותו רגע משחרר אותך מהחלום. עוד יותר מזה, ברגע שאת חווה את עצמך, את מבינה שלעולם לא חווית את זה. זה לא קרה לך. זה קרה בשבילך, לתמונה המנטלית, להתעורר מהחלום. זה נקרא תיקון. כל השאר, מה זה? אם לא מגיעים לתובנה הזאת, אז גם אין קבלה או סליחה באמת אמיתית. אין. זה אומר, כל טראומה שלא תקחי, או כל מה שאת מדמיינת שהיה קשה לך לחוות, כשנלך אחורה, בשביל שיקרה תיקון, זה אומר בהירות, לראות את הדברים כמו שהם, לא הפוכים כמו שאת מדמיינת שהם קרו והיו. פעם, באחד החוויות שחוויתי, בואי ניקח, תני דוגמה. חוויתי את הלידה שלי. אוקיי. לא היה לי אז מחשבות. אבל עדיין הייתי צריכה לחוות את זה שוב. איך את יודעת שלא היה? חוויתי את זה כחוויה. וחוויה שתפסת את גוף פיזי, נכון? לא. אז איזה לידה? מה תפסת? מה תפסת? לא יודעת. חוויה שהיא לא פיזית. לא? אז מה נולד בדיוק? התחושה שחוויתי לא הייתה פיזית. רגע, מה נולד? הגוף. אז מה תפסת? התודעה נולדה. תודעה מה פתאום לא נולדה. תודעה זה מחשבה שמופיעה ונעלמת, היא לא צריכה גוף בשביל זה. למה הייתי צריכה לחוות את זה שוב? למה זה עלה מחווית? אני לא יודע מה חווית, או מה שדמיית שחווית. זה היה, אני שואל, מה חווית? ומה תפסת? כל מה שאני אנסה להגיד עכשיו נראה לי לא מדבר. אם חווית לידה, ראית את זה כתמונות מנטליות והתלוו תחושות, או היו תחושות והופיעו נכון. מחשב תמונות מנטליות. נכון. אוקיי. כשמזוהים עם גוף פיזי, אז זה נראה טראומטי, המצב הזה. כשהתודעה חוזרת לזיכרון, בגלל שהכל היה בחלום, היא רואה את זה כמו שזה, לא כמו שהיא דמיינה את זה כשהיא מזוהה עם הגוף. אז בעצם אותו תהליך של שחרור קורה, כי אז היא רואה שמה שהיא מדמיינת שקרה, או שהיא חוותה, לא באמת היה ככה, כי היא חובה את זה במופשט פתאום, עם ראי, עם אור. רק זה אותו תהליך, ככה זה שחרור. תסתכלו בתוככם. התודעה מדמיינת נזכרת במשהו, והיא מאמינה שזה אמיתי. כשיש ראייה,
בעצם חווים שמה שהתודעה דמיינה הוא לא אמיתי. אז מה אם היא מתעוררת להבנה שמה שהיא מדמיינת שקרה לא באמת קרה? היא משתחררת ככה מהחלום. אותו דבר זה קורה בלילה. היא חולמת, מאמינה שזה אמיתי. מתעוררת למצב עירות, והיא מבינה שמה שהיא חושבת שקרה בחלום לא באמת קרה. ככה היא משתחררת. זה השחרור מהחלום. תלכו כל פעם לנקודות שייתנו בהירות, אור לתודעה. מצב עירות, חלום ושינה עמוקה, זה לא סתם, סתם. בגלל שהחלום נראה כל כך אמיתי, יש כל פעם מחדש לחזור ולראות את זה. לחזור ולראות את זה, לחזור ולראות את זה, ככה האור הזה מסיר את הבורות, מסיר את הבורות, מסיר את הבורות, מסיר את הבורות. שזה אומר אור מסיר את החושך, אור מסיר את החושך, אור מסיר את החושך. בגלל זה הנאורים דיברו על hearing the knowledge again and again and again. אוקיי. זה מבהיר? זה רק מבלבל עוד יותר. מה? אני מנסה להסתכל על עצמי, אוקיי? הסתכלתי למשל כשאמא שלי נפטרה, שזה אירוע טראומטי מבחינתי. אני מנסה להסתכל על זה כדמיון, ואז זה מביא אותי למצב שכאילו אני אומרת, אוקיי, אם זה היה חלום והיא לא הייתה, יש לך דף? יש לי דף. את? יש לי את. בוא נסתכל. אני לא יודע לאן אנחנו הולכים, איך אומרים, במטריקס, לאן זה ילך. בוא נראה. אוקיי. אז אמא שלך, היה לך אירוע טראומטי שאמא שלך נפטרה, נכון? תרשמי. מה טראומטי היה בזה? זה הייתה בתחושות, במחשבות, זה היה מאוד מציף, קשה, המון סבל סביב זה. אוקיי, בואי נעצור. אז בואי תרשמי, היה המון סבל סביב מה? שהיא נפטרה? סביב הפטירה שלה. אוקיי. אנחנו נחזור, אני רק אזכיר. רק שהתודעה תראה שמה שהיא מדמיינת שקרה לא באמת קרה, היא מתעוררת מהחלום. אחרת היא דקודה בתוך חלום. זה בעצם אנחנו הולכים לבדוק את זה. שאולי התודעה תגיע לתובנה הזאת. כן? אוקיי. מה היה המוות שלה היה טראומטי? אותה נקודה שהיא מתה? לא רק, גם הסבל שלה לפני... רגע, בוא נשאר עם הפטירה שלה. כן. היית נוכחת כשהיא נפטרה? כן. אוקיי. בואי, אני מזמין אותך לרגע לראות את התמונות, כן? את יכולה לראות את התמונות? כן. יופי. רוצה לסגור עיניי? יופי. תתארי לנו איפה את? ואיפה היא? בבית חולים. אוקיי. כבר הייתה ללא הכרה, ושמעתי רק את הנשימות שלה בלילה. אוקיי, לאט לאט. איפה היא שוכבת ואיפה את עומדת? בחדר. היא שוכבת מלפניי על מיטה, ואני שוכבת, יושבת על כיסא... מאחורי המיטה או לצד המיטה. יופי. עכשיו את יושבת שם לבד? היו עוד אנשים בחדר, עוד חולים בחדר. לא, אני מדבר בינך לבינה. כן.
ובאיזה שעה זה בערך? זה היה בסביבות 5:30. אוקיי. שקט שם בחדר? כן. יופי. מה את מרגישה? אני שומעת נשימות מאוד, מאוד כבדות. אוקיי. אני חצי מנומנמת. אוקיי. ופתאום זה נפסק. אוקיי. בואי תעצבי. זה נפסק. את מסתכלת עליה? כן. ומה את רואה? אני רואה שהיא מאוד יפה. אוקיי. היא מאוד זוהרת. יופי. מה עוד את רואה? אני רואה שהיא לא נושמת, שהחזה לא עולה ויורד. יופי. יש שקט או אין שקט? יש שקט. שקט. ומה קורה לך? אז רגע, בואי נעצור, תישארי עם עיניים סגורות. עד עכשיו זה טראומטי? החוויה. כן, היא מסיבה לי כאב. רגע, לפני שהיא מסיבה לך כאב. את רואה אותה זוהרת, היא שקטה, יש שקט. זה טראומטי עד עכשיו? לפני שאת מבינה. לפני שאני מבינה, לא. טראומטי? לא. לא טראומטי. אוקיי. עד כאן את מסונכנת, את פתאום יכולה לראות את המציאות כמו שהיא. נכון? כן. יופי. ואז מה קורה? ואז עולות בי, עולד אמונות שזה לא צריך להיות ככה, היא לא אמורה למות. אוקיי. אז זה עכשיו הטראומה מתחילה. האמונה שהיא לא אמורה למות מכניסה אותי לטראומה. מה זה טראומה? בעצם החלום מתנפץ מול המציאות. תדעו לכם, זה בעצם טראומה. מה שקורה לאנשים מצב טראומטי, זה אומר החלום שלהם פאף, התנפץ. כי המציאות קורית כמו שהיא קורית. זה מה שהתודעה קורית לזה, מצב טראומטי. נכון? רק בואי עד המוות, והקטע שהיא נפטרה מהגוף, שזה בעצם מוות, זה אומר התודעה שלה השתחררה מההזדהות עם הגוף. השתחררה. אם היא הייתה מזוהה עם הגוף, התודעה חוותה סבל, כי אם היא התווכחה עם הגוף, עם המציאות. אם היא רצתה שזה יהיה אחרת. יכול להיות שהיא, התודעה בתוכה הגיעה למצב שהיא התמסרה כבר. היא לא חוותה בכלל סבל. אוקיי, אז... מה היה המשפט הראשון? היה לי אירוע טראומטי כאשר אמא שלי נפטרה. אוקיי, האם זאת האמת? תלכי למה שקודם תיארת, לפני רגע, למוות שלה, רק לנקודה הזאת. עכשיו פתאום זה כבר לא נראה כזה טראומטי. כי זה לא היה. ברגע שהתודעה יכלה לראות את המציאות כמו שהיא, המציאות תמיד יותר רכה, אדיבה וטובה מהמחשבות על המציאות עצמה. פתאום החלום לינק נפתח ורואים את המציאות כמו שהיא. בואי תקריא את המשפט. היה לי אירוע טראומטי כאשר אמא שלי נפטרה. האם זאת האמת? אני מנסה לעשות הבדלה בין מה שליברתי המון שלי. לא, לא, לא. תישארי עם האירוע. משלוש דברים מדהימים שראית, את שיתפת אותנו קודם, כשהיא נפטרה.
שלוש דברים מדהימים. אחד, היית ממש יפה, היא ממש זערה. דבר שני, היא הפסיקה לסבול. דבר שלישי... מה חווית כשראית אותה זוהרת? אהבה מאוד גדולה אליה. שלוש. אז לראות אותה זוהרת זה טראומטי? ולחוות אהבה גדולה זה טראומטי? אוקיי, אז מה היה המשפט? היה לי אירוע טראומטי כאשר אמא שלי נפטרה. תעשי היפוך למשפט הזה. מסוגלת לחשוב על אימא שלי הייתה יפה כשהיא נפטרה, אבל זה לא... היה לי אירוע אולי לא טראומטי, מה הפוך מטראומטי? תהפכי את זה. מדהים. רגע, שנייה, אל תזוזי כל כך מהר. תעשי את ההיפוך, תגידי את ההיפוך. היה לי אירוע מדהים כאשר אימא שלי נפטרה. תלכי אחורה, תראי. היה מדהים או לא? לפני שאת נכנסת לסיפור הבא. אחרי שהבן שהיא נפטרה, כן? אז כבר נכנס לסרט חדש. אני מזמין אותך לראות את האירוע. אני מבינה מה אתה אומר, קשה לי נורא לעשות ההפרדה הזאת, זה... זה... עשית. דבק מאוד חזק ש... עשית לפני רגע. אמרת שלושה דברים מדהימים שקרו. זה לנפץ פה דברים, קשה לי. לא מנפצים כלום, זה גם ככה חלום. לא מנפצים כלום, תחסיקו להיבהל, לראות את החלום כמו שהוא. זה רק משחרר, לא כלום מתנפץ. היה לי אירוע מדהים כאשר אמא שלי נפטרה. תלכי לשם, תבדקי. יכול להיות זה היה לא, רק תבדקי באמת. תהיה אותנטית, אמיתית עם עצמך, תלכי למקום ותראי אם זה באמת כך או לא. כשראית אותה זוהרת. ראית מישהו זוהר ככה לפני זה? זה לא זוהרת אור, זה פתאום מין משהו ב... זה זוהרת אור. ראית מישהי זוהרת ככה לפני זה? בחייך? זה לא מדהים? היה בזה משהו מדהים. היה הכמות האהבה שהייתי מסוגלת, ולא בלי לתת לזה, כי כל הזמן תמיד היו לי את היחסי אהבה שנאה. זה תמיד היה מאוד... אז הכמות האהבה... כמות האהבה שהתפרצה שם זה היה... מה זה היה? זה היה מדהים. מדהים. אז מה היא פה? היה לי אירוע מדהים כאשר אמא שלי נפטרה. שלך, מראה לך, היה או לא היה? ואת לא אומרת לי את זה, זה בינך לבין עצמך. לי זה באמת לא משנה.
יש כאילו נקודה קטנה מאוד בתוך עיגול מאוד גדול, שזה הנקודה הזאת שהסתכלתי עליה וראיתי אותה. כן. ומה שהיה לפני כשהיא חלתה וכשהיא לא, אחרי... אנחנו לא מתעסקים, לא בחרנו את זה. אנחנו מסתכלים רק על נקודה כרגע. רק על נקודה. אפשר להסתכל על הכל, רק לא נזוז כרגע. בואי נשאר בנקודה, כי אם התודעה זזה, היא לא רואה. היא נלחמת בי עכשיו. היא זזה כל כך מהר, וזה מהווה אותה. בוא, לא נלחמת. מה את באמת רואה? גם שיתפת את זה, אם תקשיבי ותראי, שיתפת את זה. כן, אבל קשה לה כאילו... מה? זה כאילו... זה לא אומר... יש איזו אמונה שיושבת. רק זה לא אומר כלום. עזבי רגע את האמונה, זה לא מקיש כלום, חוץ מ... האם יש בתוכך את ההכרה הזאת או לא, זה הכל. כן, זה גם משהו ששיתפתי ישר כשהאחים שלי, כשהתקשרתי, אז אמרתי להם, שתדעו לכם, אמא נפטרה, אבל הייתה לי חוויה מדהימה, כי פתאום היא הייתה מאוד יפה, היא הייתה מאוד... וכשהם באו, הכרחתי אותם להסתכל, הורדתי את הסדין, רציתי שיראו את זה גם. אז מה ההיפוך? הייתה לי חוויה מדהימה כאשר אמא שלי נפטרה. האם זה יותר אמיתי מאשר המשפט המקורי? מה המשפט המקורי? היה לי אירוע טראומטי כאשר אמא שלי נפטרה. מה יותר אמיתי לך? עכשיו. עכשיו, מה יותר אמיתי לך משני המשפטים? המדהים. איזה מדהים זה, אה? לראות איך התודעה הופך את הכל. היא פשוט, הכל הפוך, מתהפך. כי אם התודעה רואה את זה, ותגידי עוד פעם את ההיפוך. היה לי אירוע מדהים כאשר אמא שלי נפטרה. עכשיו אם תתחילי להגיד זה לאנשים. יש בזה אותי. סיכוי טוב. מה? אז עשו משהו לא בסדר בתודעה אצלי, אם היא רואה את האמת. כי זה... לא, אני מאוד מזדהל. בחוויה שלי קרה לי משהו מאוד דומה שראיתי אבא שלי נפטר. זאת אומרת, ראיתי אותו גם, זוהר, כאילו. אז אני מאוד יכול להבין אותה, זאת אומרת, מאוד מזדהל מה שאני אומר. מצוין. לא נראה לי משהו משוגע או... היחיד בערך שלא היה מאשפז אותי, כנראה. אני לא הייתי מאשפז אותך. אמרתי, היחיד בערך. אולי שנינו. זה רק לראות איזה אמונות, על כמה אמונות הכל יושב. אז מה בעצם ראינו? שמה שהתודעה מדמיינת שקרה, לא באמת קרה, נכון? כי מה הדמיין? לפני שהתחלנו, מה הדמיון היה? מה המשפט? שזה היה מאוד טראומטי ו... כן. ואחרי שהתבונה, מה גילית? שזה היה אירוע מדהים. יופי. זה נקרא איך שהתודעה ככה מתעוררת מהחלום, היא משתחררת. כי אחרת היא מאופנטת לרעיון הראשון, והיא מאמינה שזאת האמת. ואז היא עוד מלא אמונות יבוא ויתמכו בזה, כמובן. היא תמצא הוכחות. נקודתית, רק שאפשר לפתוח את זה ובאמת לראות את האמת דרך זה. רק הסתכלנו לרגע לראות. נפתח החלום. יופי. מישהו רואה משהו? ראה משהו? עולה לו לשתף? את המתנה שהיא שיתפה איתנו? אני ראיתי איך... התודה... רואה את האמת,
רצון להחזיק בסיפור הוא כל כך חזק שרואים וזה מתכסה ורואים וזה מתכסה ורואים וכל כך... זה אפילו לא התכסה, היה לי קשה פשוט להגיד את זה כי זה מין... כי זה האחיזה באישיות, באופי, הסיפור, כל האשליה נובעת מזה, זה כל הבועה, עיר, עיר, עיר שלמה התנפצה. שלא קיימת. עיר שלא קיימת. ומי אני ללא העיר הזאת? זה... חופש. כן. רק הפחד, אה? אז היא מחזיקה, מחזיקה בעיר רפאים, כאילו... וזה בהחלט... זה כל כך משחרר, וזה... לראות, לראות מהצד כמה... כמה חשוב שלתודעה יהיה אומץ, וגם זה לא קיים. גם הסיפור של האומץ לא קיים, ועדיין זה, apparently, חייב שיהיה לתודעה אומץ לראות דרך ה... הפאטה המורגנה הזאת. אני בחוויה של ממש של אהבה, מה שנפתח לי הלב, קסם, פשוט קסם קרה. מאוד תודה. לי גם על הקטע של ה... בעצם זה לקח אותי למשמעות שיש לנו על מוות, שזה דבר רע המוות. ואולי זה מה שחיבר את המילה, את המשמעות של טראומה. ובעצם על פי מה שהבאת עכשיו, זה היה נשמע שזה רגע כל כך אינטימי ושקט, ושיש בו משהו מאוד נכון וטוב. וזה לא, זה לא היה, אני לא חוויתי את זה כטראומה, אלא כמשהו מאוד טוב שככה הוא אמור להיות. אז המשמעות היא הייתה לפי המשמעות השנייה שנת לדברים. זה מדהים, כי סיפרתי את אותם דברים גם כשהיא נפטרה, וגם, ואיך פתאום אנשים רואים את הדברים אחרת. זאת אומרת, חולים לתודעה. כל היום יבואו רק לתרגל. כולם יהיו בריאים. זה העניין שזה לא ככה. אין, אני כל פעם מגלה מחדש, דיברנו על זה בתחילה לפני שעוד התחלנו לשבת. את יוצאת, את חוזרת, מחר אני יכולה לחזור לאותו משפט, כאילו... אולי. אולי, לא תמיד. לא תמיד. לפעמים יש דברים שפשוט הרגשתי ששם כן... התחיל להיות רווח. אני רואה את זה לאורך זמן עכשיו. התחיל להיות רווח בין המחשבות לבין ההרגלים שעולים. גם יש דברים שאולי חקרת, ועשינו חקירה, שזהו, הם לא חזרו. נכון. גם לא משנה בכלל, כי זה עובד ברבדים שהתודעה לא יודעת, היא לא מבינה, זה לא כל כך משנה. גם אם זה נראה לכאורה שזה חוזר. כי זה לא באמת חוזר, זה רק מופיע בפעם הראשונה, מחדש. רק הזיכרון יוצר את האשליה, הנה זה עוד פעם. המשכיות. בסדר, ולראות, לראות את זה. אני פתאום תפסתי, ולפני שאת התחלת באירוע,
שבעצם כשאנחנו אומרים לטפל בטראומה ומבקשים, אני מדברת עכשיו על גישות אחרות, להעלות את הדברים, זה תמיד לא נכון, זה תמיד דמיון, זה תמיד שקר, כי את מה שקרה באמת אי אפשר לשחזר. כי זה מה שקרה, זה מה שקרה באמת, זה איך שאני תפסתי את העניין. זה לא מה שבאמת קרה. זה לא מה שבאמת קרה. זאת אומרת, איך אני יכולה לבקש מבן אדם שיעלה דבר, כשאני לעולם לא אוכל, אני כמסתכל מהצד, או הוא בעצמו, הוא לעולם לא יוכל לשחזר את מה שהיה באמת. רק הוא יוכל לראות שהתפיסה מעוותת. מעוותת. כן. זה אומר משהו תרגם בתפיסה היה לא באמת קרה. זה היה הפוך. ואתה לעולם לא יכול לדעת מה קרה באמת. אז זה אומר, זה משחרר. זה אומר שככה אתה מתעורר מהחלום. ככה מתעורר עם החלום. חלום זה. שום דבר בעצם לא קורה, זה התודעה מקרינה את מה שקורה. נכון. היא מקרינה, ואחרי זה מנקודת מבט יותר נמוכה של הזדהות אני גוף, היא תופסת. כי היא מקרינה את כל העולם. ומאני גוף פיזי בתוך העולם, אני תופס את האובייקטים של העולם. והתפיסה עכשיו מתורגמת, או כטוב או כרע, או כאוהב או לא אוהב, או נכון או לא נכון, שזה טוב ורע, כן? או רוצה, לא רוצה, או משיכה או דחייה. לפני התרגום. עם הקרינה. זה הקרנה נט. כן. זה הקרנה, כל עוד זה משהו תחושתי, חווייתי, אז זה הקרנה. זה לא יכול להיות משהו אחר. עם הקרינה. לא הייתי מוריד את זה לתחושתי או חווייתי. עם הקרינה את העולם. גם את התחושות. בעצם כל מה שנתפס. כן, כי הקרנה ואז יש תפיסה. כי תחושה כבר נתפסת. זהו. זה בכיוון הקרנה החוצה, תפיסה פנימה. תראו, כיוונים. החוצה, פנימה. תפיסה? כן. התפיסה היא כבר תפיסה מבחוץ, את הבחוץ בפנים, נכון? הקרנה מהבפנים, החוצה. הקרנה היא החוצה, התפיסה היא תנועה פנימה. וזה וזה הם בתודעה. זה חזין אחד, דימויים. גם זה וגם זה. נכון. כי כשאין מחשבה ושינה עמוקה, אין הקרנה ואין תפיסה. במצב של עילפון, אין הקרנה ואין תפיסה. במצב שהתודעה שוקעת בתוך עצמכם, אין הקרנה ואין תפיסה. יש הבדל בין שינה עמוקה לבין חוויה של שקט, נכון? כן. בשינה עמוקה יש כיסוי, אז מתארים את זה veiling
או ignorance ובליס, סליחה, בורות ובליס ואושר. בורות זה אומר כשהתודעה מתעוררת היא לא זוכרת מה הייתה, מה קרה, זה אומר בורות, לא יודע מה היה. ואושר זה ישנתי טוב, תמיד טוב לי במצב הזה, אף פעם אני לא חווה סבל בשינה עמוקה, לעולם לא. אף אחד לא התעורר משינה עמוקה, מה, וואה, זה היה ממש נורא, סבלתי מאוד. גם לא אושר. רק התודעה אומרת, ישנתי טוב. אוקיי, כי נחה. כן, היה שם משהו טוב, רק אין לה זיכרון, אז היא לא יודעת מה זה. היא גם לא יכולה לתאר את זה, והיא גם לא זוכרת את זה. לכן, האדם הנאור בא ואומר, יש שם בורות ואושר, הם ביחד. זה אומר, אין מודעות. אין תודעה או אין מודעות? אין, לא. המודעות של מי שאתה ברור שנמצאת. אין מודעות למצב עצמו. אבל אני שם. אני קיים כל הזמן בלתי משתנה, אפילו שאין לי שום חוויה. נכון. כי אתה קיים במצב עירות, חלום ושינה עמוקה. זה גם מחלחל לתוך השלושת המצבים ממצב עירות. רק לא נזוז, אני לא אזוז לשם. אוקיי, זה עונה על, את ה, על השאלה? במצב עירות, כשיש חוויה ישירה של עצמך, אין שם בורות. הבורות, הכיסוי הוא שר, ואז אתה חווה את עצמך. אם יש בורות, אז יש שכחה, והתודעה עדיין נראית אמיתית, ויש הזדהות כאילו זה משם. אם אין בורות, אז מה יש? יש רק את מודעות של עצמך כעצמך. שקט מוחלט, ללא שום מערכת יחסים עם כלום.